עכשיו מחליט להתרחב. טוב, אז עכשיו ככה, בנימה הזאת נפצח את הסופש. אתם נמצאים בחמת גדר ובשמה הרבי אלחמה, השוכנת בעמק הירמוך למרגלות הגולן. זהו בית המלון מרפא אלחמה. אלי כהן, לוחם המוסד, התארח בבית המלון באלחמה בתאריך ה-19 באוקטובר 1962. תחומי אוויר, התקבלה תמונה המודיעינית שלמה של מערך הביצורים הסורי בעיר. בעקבות המידע המודיעיני שנעשה, ובייחוד בגלל שהפסקת האש עמדה להיכנס לתוקף, הוחלט שלא להשתמש בכביש העולה מאלחמה ועובר דרך מחסום טנקים זה. במקביל, אולי נדעות שרמבין. שמעתם, נכתב על ידי מתתיהו שלי. למרות היתרון הצבאי של צבא הרם, הכה אותו צבא ישראל וחבש את העיר אפק. קיבוץ אפיק נושא את שמה של אפק הקדומה. בעיירה אפיק הקדומה נמצאו שרידים של יישוב יהודי בתקופת התלמוד.